שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת בהעלותך. בפרשה מספר נושאים: כניסת הלוויים לעבודתם, פסח שני, מסעות על פי הענן, קברות התאווה, מינוי 70 הזקנים, ירידת הסלב וצרעת מרים. העם התלוננו שהם רוצים בשר. הם מתלוננים שהם רוצים בשר, ומשה יודע שלא חסר להם בשר, יש להם המון צאן. לכן הוא הבין שהתלונה שלהם היא לא על הבשר שאוכלים, אלא על תאוות הבשרים. הם לא אוהבים את ההגבלות שהתורה מגבילה עם מי להתחתן וכן הלאה. משה אומר להשם, קשה לי לשאת את העם לבד. לכן השם אומר לו, אסוף 70 זקנים מעם ישראל ותאציל מהרוח שלך עליהם, והם יקבלו מין נבואה כזאת, וכך הם יעזרו לך להנהיג ולשפוט את העם. משה עשה חשבון, יש 12 שבטים, זאת אומרת 6 מכל שבט, ושני שבטים אני אגיד 5, זה החשבון של 70. הוא אמר, כל שבט יגיד לי למה אני 5 ולא 6, אז הוא אמר נעשה הגרלה. לקח פתקים, רשם על 70 פתקים זקן, 2 פתקים לא רשם שום דבר, שם את כל הפתקים באיזה כובע כזה, ואמר לכל אחד, תיקח פתק, אם יצא לך זקן, אז אתה 170 זקנים, אם יצא לך שום דבר, אז השם החליט שאתה לא במניין ה-70 זקנים. עשו את ההגרלה. משה מגיע לאוהל, והוא מוצא 72 זקנים. זאת אומרת, 2 הגיעו שלא נקראו. אז הוא אמר, 2 שבאו בלי רשות, כי יצא להם פתק חלק, בבקשה לצאת. עמדו אלדד ומידד ויצאו מן האוהל. הם הלכו למחנה. ברגע שמשה האציל מרוחו על 70 הזקנים, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. ושם שומע אותם יהושע, שהם אומרים, משה מת, הוא לא מכניס את עם ישראל לארץ ישראל, ויהושע מכניס אותם לארץ ישראל. מיד הוא רץ אל משה ואמר, אדוני משה כלהם, תכניס אותם לכלא. הם מתנבאים בלי רשות, הם לא שייכים ל-70 הזקנים. אומר משה ליהושע, המקנא אתה לי? מה הוא אומר לו? ומי ייתן כל העם השם נביאים, כי ייתן השם את רוחו עליהם. הלוואי וכולם היו כמותם. מה מסתבר? מסתבר שאלדד ומידד הם כן היו קרואים. הם פשוט לא רצו לבייש את אותם 2 שבאו בלי רשות, ולכן הם אמרו אנחנו יוצאים. ולכן הם כן התנבאו, כי כן מגיע להם להתנבא. כששמעה ציפורה, אשתו של משה, שאלדד ומידד מתנבאים במחנה, עמדה לידה מרים, ואמרה ציפורה, מסכנות נשותיהם, עכשיו אלדד ומידד יצטרכו להתגרש מהם, יצטרכו לחיות ללא אישה. שמעה מרים ואמרה, על מה את מדברת? אני נביאה ואני עם בעלי, אהרון אחי נביא והוא עם אשתו, מה פתאום את אומרת שיצטרכו להתגרש? היא אומרת לה, מה, את לא יודעת שמשה יתגרש ממני? את לא יודעת שהוא חי איתי? ומרים הלכה לדבר עם אחיה כדי לבדוק מה קורה עם האח הקטן. מה פתאום משה לא חי עם ציפורה אשתו? מה כתוב שם בפסוק? כשהיא מדברת עם אהרון, כתוב, ויאמר השם פתאום אל משה ואל אהרון ואל מרים, צאו שלושתכם אל אוהל מועד ויצאו שלושתם. מה הכוונה פתאום? הוא בא אליהם בפתאומיות. אומר רש"י שמיד מרים צעקה מים חיים, מים חיים. היא ואהרון צעקו מים חיים. מה זאת אומרת? אנחנו צריכים מקווה בשביל להיטהר, כי אנחנו עכשיו בטומאה. מסביר הקדוש ברוך הוא למרים, אני לא מדבר איתך כל יום, אני מדבר איתך כשאת טהורה, אני מדבר עם אהרון כשהוא טהור, ולכן אתם יכולים לחיות עם אנשים או את ובעלך. אבל משה פה אל פה אדבר בו, כל יום אני מדבר איתו. הרי לפני מתן תורה היו 3 ימי הגבלה. כל עם ישראל אסור להם לחיות עם נשותיהם 3 ימים בשביל להיטהר, כי הולכים לשמוע את הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. משה רבנו, אני מדבר איתו כל יום. הוא לא נביא כמו כל הנביאים, הוא נביא בדרגה אחרת לגמרי. לכן הוא לא יכול להיות עם אשתו. לכן יש הבדל בינך ואלדד ומידד ואהרון לבין משה רבנו. למעשה, מי היו אלדד ומידד?
על כך יש מחלוקת מאוד גדולה. אומר פירוש יונתן בן עוזיאל, פירוש מופלא. הם היו הבנים של יוכבת. מה הכוונה? כשאמרם גירש את יוכבת במצרים, בהתחלה אמר אם יש שעבוד, אז הוא גירש את אשתו, הלכה אמא של אהרון והתחתנה עם מישהו אחר, ונולדו אלדד ומידד. אחרי זה החזיר אותה ונולד משה. לשאלתנו איך יכול להיות שהוא החזיר את אשתו אחרי שהתחתנה עם מישהו אחר, התשובה היא פשוט עוד לא הייתה תורה, ולכן הוא יכל להחזיר אותה. יש פירוש על התוספות, זה מובא בדעת זקנים מבעלי התוספות, הם אומרים פירוש אחר לגמרי. הם אומרים שכשקיבלו את התורה, אברהם מבין לפי התורה שעכשיו קיבלו, שאסור לו להיות עם אשתו יוכבת כי היא דודתו, ודודה אסור להתחתן איתה, ולכן גירש אותה. וברגע שהלך וגירש אותה, התחתן עם מישהי אחרת ונולדו אלדד ומידד. והתוספות מביאים חיזוק לדבריהם, הם מביאים ראיה שכתוב באיזה קונטרס, שרבי הלל אמר שראה את קברם של אלדד ומידד, והיה כתוב על המצבה שלהם, כאן קבורת אלדד ומידד אחי אהרון מן האב. נשארה לנו שאלה, למה אחי אהרון ולא אחי משה ואהרון? על כך אין לנו תשובה. כך או כך, אלדד ומידד, לפני שני הפירושים, היו בחלקם האחים של משה, אם זה לפי יונתן בן עוזיאל, הם היו הרבה יותר מבוגרים ממנו, והם היו אחים מהאימא, ואם זה לפי התוספות, היו הרבה יותר צעירים ממנו, משהו אולי כמו 40 שנה, והם היו אחים מהאב. שבת שלום ומבורך.